ברור לי שאני נמשכת לדושים לא רציניים ונרקיסיסטים, אבל אני לא יכולה להתפשר על איזה חנון. אני ממש מיואשת, כי כל שני וחמישי נשבר לי הלב, אבל אין סיכוי שאני אהיה עם מישהו שלא עושה לי את זה. נדונתי להיות לבד. קודם כל התשובה היא לא, לא נדונת להיות לבד, אבל הרבה פעמים אנחנו נמשכים דווקא למה שאי אפשר, ומכל מיני טעמים. אבל באמת קודם, אני רוצה שנתייחס רגע לקטלוג הזה. לגמרי. הוא מאוד קפץ לאוזן. כל כך חשוב, ברגע שאת כבר אומרת, אני נמשכת לאלה ולא נמשכת לאלה, וכמו תדמייני בתוך הראש שלך, כבר לגמרי קלסר עם קטגוריות, ואנחנו יודעים שהחיים הם הרבה יותר מורכבים מזה, ואנשים הם הרבה יותר מורכבים מזה. אז קודם כל רגע לפתוח, להיות מוכנה, להיות פתוחה לאפורים שמתקיימים. הדבר השני באמת זה להתחיל להבין מאיפה מגיע המקום הזה של אני נמשכת למי שלא רוצה בעצם. והמקום הזה יכול להגיע בניסיון שלנו מכמה טעמים. אחד מהמקום של אני אשיג את הלא מושג, ואני אשיג את הלא מושג כדי להבהיר משהו לעצמי לגבי עצמי. אני חושבת שעוד דבר שאנחנו ממש רואות אותו, הרבה פעמים אנחנו מפחדים מלהצליח. עכשיו, מה זה פחד מהצלחה במקרה הזה? זה רגע לעצור ולחשוב, ומה יקרה אם כן זה יצליח? וממה אני בעצם מפחדת בתוך הזוגיות עצמה, כשהיא תקרה לי בחיים? והפחד להיפגע, כמובן. הפחד להיפגע הוא הפחד מהרצינות שזוגיות יכולה להביא איתה, זאת אומרת, המעבר לשלבים הבאים. מלהתאכזב שוב. וזה רגע לעצור ולבדוק באמת מה הפחד שלי מהצלחה בהקשר הזוגי שגורם לי שוב ושוב לבחור כאלה שזה לא באמת יכול להבשיל איתם. אבל יש עוד משהו שאני חושבת שנורא חשוב להגיד אותו, ואנחנו גם פוגשות אותו כל כך הרבה, שאנחנו בעצם נמשכים למשהו, לאיזושהי דמות, כי בעצם העובדה שאנחנו נהיה איתה, אנחנו מגדירים את עצמנו. זאת אומרת, פה יש המון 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 קולות רקע של מה יגידו ומה יחשבו עליי, אם אני אביא, כן. אם אני אהיה בזוגיות. אחרי כל כך הרבה שנים שלא היה לי בסוף, זה מה שהבאתי. הדבר הראשון הוא לחזור ל-back to basic ממש, ולעזוב את הקטגוריות באמת, ולשבת עם עצמך, רק עם עצמך, ולהגדיר מה הדברים שחשובים לך. איזה ערכים אני מחפשת בבן הזוג, ואיזה ערכים אני מחפשת בתוך הזוגיות עצמה, איך אני רוצה להרגיש בתוך המרחב הזה. ו-once את מגדירה לעצמך, החיפוש הוא קצת אחר, הוא מקבל פתאום איזה תפנית. שמוביל אותי לדבר השני, לעשות אחרת ממה שאני רגילה. ואם עד היום לא נתתי הזדמנות ופסלת, אז באמת רגע לך עם רשימת הערכים הזאת, ותני הזדמנות למישהו שבחיים כנראה לא היית נותנת לו הזדמנות. לצאת מהרגלים שלנו, מהאוטומטים שלנו, זה לא בהכרח דבר קל. בכלל לא. סביר להניח, ואל תיבהלי מזה, שיעלו המון התנגדויות. והדבר לעשות איתם זה בעצם להסתכל עליהם, להקשיב להם, ולראות איך הם קשורים בעצם למה שדיברנו בהתחלה. לפחדים ולמעצורים, לברקסים היותר פנימיים. אני חושבת שכדי לעשות את זה באמת, אפילו תגדירי לעצמך מראש, שאת הולכת לשהות בתוך הדייטים עם הבחור השונה מהרגיל, לא יודעת, ארבעה דייטים. ומה שיכול לעזור עוד, זה בעצם לראות את מה כן. לא רק מה אני לא מוצא חן בעיניי, כן. בן אדם, אלא מה? כן, מה הדברים הכן יפים, מה הדברים שחופפים לרשימת ערכים הזאת שכתבתי, או שהרגשתי. או אפילו מחדשים לי משהו. זה לא נידונת להיות לבד, אבל כנראה שכשאנחנו חוזרים ומקבלים את אותה התוצאה שזה חוסר הצלחה, יש גם את המקום של לעשות אחרת וגם המקום של להבין את עצמי ולהכיר את עצמי מאוד זוויות, אז הוא מתנה. שיהיה מלא בהצלחה.